אוקיי, אנחנו הולכים לעבור על עוד מקרה שהוא פונקר קרדיט להריסון פודקאסט, לבן 60 עם כאבי ראש. ועכשיו כששואלים איזה ממצאים ידאיגו אותנו באותו בן 60 עם כאבי ראש. העובדה שיש לו פירסט סבר הדק, או שזה התחיל לו אחרי גיל 55, האם זה שזה עם כאב ממוקם באזור טמפורלי כנראה הכוונה? זה מדאיג, או סאב-אקיוט וורסינג אובר דייז טו ויק, כלומר שזה הולך ומחמיר עם הזמן, או אולי בעצם הכל נכון? אז התשובה היא שכל הדברים האלה מדאיגים. העובדה שיש לו פירסט סבר הדק יכול להעיד על דברים חמורים, כמו למשל מנינגיטיס, אם יש לו חום, סאב ארכנואיד המורג', למשל התפרצות של ברי אנוריזם, אבל גם הדיומים האחרים, סבדורל פדורל, למרות שצריך לשכח את זה לדעתי בטראומות. גלאוקומה גם יכול להסתמן עם זה, אם יש acute closure גלאוקומה, הנה אתם רואים פה תמונה שלי עם גלאוקומה בעין ימין, אתם רואים את העין אדומה, אתם רואים, שימו לב לאישון שלו שהוא מורחב בצורה בינונית והוא לא יגיב. זה בעצם שיש הצטברות של נוזלים, של אקווסיומר, בגלל שיש שם closed angel, אז הנוזלים שם לא נספגים, לדעתי זה באנטריות שם, אבל אני לא זוכר אם קראתי איפה בדיוק מה הפתופיזיולוגי. בכל אופן יש בגלאוקומה open angel ו-closed angel, ש-closed angel יכול להיות acute closed angel, acute closed angel, שזה יכול לבוא עם סימפטומים קשים של עין אדומה, האישון לא מתכווץ, הוא לא מגיב והוא חצי מורחב, פגיעה בראייה וכאבי ראש. זה מקרה חירום וצריך לטפל את זה מיד כדי לשמור על הראייה של המטופל. גם פורלן סינוסיטיס יכול לבוא כפיר סבר הדק. אז יש לנו פה הבחנה מבדלת. אונסט אפטר 55 זה גם מסוכן בגלל שיש סיכון בגילאים האלה למחלות כמו למשל לחץ דם גבוה, ואז יש סיכונים להמורג', כלומר לדימומים. פיין אסוציאטד עם לוקל טנדרנס כנראה הכוונה לאזור טמפורלי, ואז אנחנו חושבים על ג'יינט סל אטרייטיס, כלומר טמפורל אטרייטיס, שחשוב לזהות אותו מוקדם כי הוא יכול להיות אינבולבנט של האופטלמיק ארטרי, ואז יגרום לבליינס, ולכן יש לתת גלוקוז סטרואידים ופושטים בזה. עכשיו, הכאבי ראש נהיים חמורים יותר, זה גם סימן רע, למשל, לא יודע, גידולים יכולים לבוא ככה. מתי אנחנו צריכים הדמיה, אם יש לנו abnormal CT MRI, או יש לנו איזה חשד מסוים. וכותבים גם reset onset, למרות שאני לא בטוח למה, או בסדר. אוקיי, עכשיו, סימנים שהם מאוד מאוד מדאיגים, זה סימנים של כמו vomiting, pain by bending, lying down or coughing, זה סימנים של יצא לחץ תרגולתי, זה יכול לבוא עם גידולים ודברים כאלה, או הוא לא יכול, זה מפריע לו בשינה, או שזה בבוקר חזק בגלל שיש הצטברות של בצקת במוח, ולכן בבוקר זה יהיה יותר כואב אם יש increased intracranial pressure. לכן אלה סימנים שמדאיגים, לדעתי הכוונה פה מדאיגים ל-increased intracranial pressure שיכול לבוא למשל בגידולים, אבל לא רק כמובן. אז זה המקרה על הבן 60 עם כאבי ראש, תודה רבה לכם, קרדיט שוב פעם לא לי, אלא הריסון פודקאסט. אם יש הערות לתיקונים בבקשה לתקן, תודה רבה לכם וזה הכל.